אז בוקר טוב, כמו שאתם רואים הבית חזר לעצמו נקי ומסודר, ועכשיו אנחנו שמנו לילדים טלוויזיה למטה. עידן רואה שם סרט עם סופיה, חי בסרט, חושב שהוא בחופשה. אני מכינה עוגיות בפעם הראשונה, עוד לא ניסיתי את המתכון הזה, עוגיות שוקולד. עכשיו זה עוגיות קיטו, אז זה יוצא שזה עוגיות שקשרות לפסח. אז אחלה מתכון, נכון עידן? בייקינג סודה זה קשר לפסח? סודה לשתייה? נראה לי שכן. זה עשוי מקמח שקדים, קקאו, שני ביצים, וניל, מלח, ממתיק, שכל אחד יכול להשתמש בממתיק שלו. אתם יכולים להשתמש בסוכר אם בא לכם, אני משתמשת בזה. צ'וקולד צ'יפס, שיש מצב שאני לא אכניס. הוספתי ביחד את כל הדברים היבשים, ופשוט צריך לערבב את זה כזה טוב ביחד עכשיו. הייתי צריכה חמה בטמפרטורת החדר, אז למדתי טריק שבעצם מרתיחים מים, לא מרתיחים, מחממים מים בתוך קערה במיקרו במשך 2-3 דקות, ואז המיקרו עצמו נהיה חם, ואז שמים את החמה בתוך המיקרו וסוגרים את הדלת. זה מה שיש לי כאן, החמה שלי, וזה הופך את זה לטמפרטורת החדר הרבה יותר מהר. עכשיו שלי עדיין קצת קר, אז נראה לי אני כן אפיל טיפה את המיקרו. אולי 20 שניות. 20 שניות, בואו נראה. או, מושלם. הכוס וחצי של קמח שקדים, חצי כוס של קקאו, אני משתמשת בקקאו אורגני, כמובן שהוא לא ממותק. כפית מלח, כפית סודה לשתייה, מערבבים את הכל. Cream the unsalted butter and sweetener using a hand or stand mixer. אני אשתמש במיקסר. אוקיי, let's do that. אני לא יודעת איך עושים את זה, to cream butter and sugar, אז אני מצאתי סרטון ביוטיוב של דקה שמראה לי איך לעשות את זה. Creaming butter and sugar is the first step in a lot of baked goods. It helps to give structure by beating air to the butter. בשביל זה זה הדבר הזה. רגע, עכשיו עליתי פה על משהו. וואו, עידן, עמדתי עכשיו משהו. נוציא את כל המיקסר, אוף, חשבתי שזה הולך להיות משהו פשוט. לא ידעתי שאני אצטרך מיקסרים. התחלתי להבין את כל ההודעות שאנשים רושמים לי בסרטונים. זה בשביל זה, עידן. זה, ידעת למה זה? לבצק. איך ידעת? אז אם זה לבצק, אז... Cake is for cake? Cake is felt up a C. אולי אני יכולה להשתמש בנינג'ה אז, כי בנינג'ה יש כאילו, יש משהו שכתוב דו. So you think it's the same? טוב, אני לא הולכת להסתמך. אם אמרו לי להשתמש במיקסר, אני משתמשת במיקסר. סיימתי עם הקמח שקדים, אז אני סוגרת ושמה בארון. זה משגע אותי שכאילו אחרי שסיימתי להשתמש במשהו, אני חייבת להחזיר את זה למקום, כי זה משגע אותי שיש פה בלגן. אוקיי, אז בואו נשים את זה במיקסר. בואו נמשיך לראות את הסרטון הזה ביוטיוב. Butter and sugar is the first step in a lot of baked goods. It helps to give structure by beating air into the butter, and the sugar helps to hold the air. Beat at low speed for 30 seconds to get the butter creamy and whipped. אוקיי, let's do that. אני רואה שהם גם חתכו את החמה, אז זה מה שאני אעשה. וואו, יצא לי בול, כאילו, room temperature. אני לא יודעת אם את צריכה ממש לחתוך את זה, אבל... let's do that anyways. זה המון חמה. אני לא אשקר, זה ממש הרבה חמה. אבל מדדתי, עשיתי לפי גרמים, 168 גרם חמה. 30 שניות על low speed, רק החמה. מוסיפים את הסוכר, ועושים את זה on high. Pale ivory color. That looks fluffy and feels like grainy soft clay. אוקיי. כמה סוכר אמרו לי לעשות? אוי, זה מסופר. אבל זה תמיד ככה בפעם הראשונה שמכינים משהו, תמיד בפעם השנייה או שלישית, אז אתה כבר לא צריך לבדוק כל דבר, you know? אז אני שמה לב, אגב, שאמרתי גם לעידן, שתמיד שאני מכינה משהו בפעם השנייה, שלישית, רביעית, כאילו כל פעם זה פשוט נהיה יותר טוב ויותר טוב, ואני נהייתי יותר טובה בזה, ואז עידן אמר לי, וואלה, להתאמן על משהו גורם לזה להיות יותר טוב? מפתיע. ואמרתי לו, יש בזה משהו. כמה? סוכר. שלושת רבעי כוס. אוקיי, שלושת רבעי כוס.
זה erythritol, שזה בעצם ממתיק טבעי. Natural sweetener known as sugar alcohol. That's about 70% as sweet as refined sugar. It has 95% fewer calories than sugar and a low glycemic impact. And it doesn't contribute to tooth decay. זה גם טוב לשיניים. כאילו מה זה טוב? זה לא פוגע. זה ממש כאילו תחליף לסוכר שהרבה יותר בריא. שלושת רבעי כוס זה זה. קצת פה, קצת פה. ועכשיו, על מהירות מהירה. נראה לי עשיתי את זה. Where's my spatula? קניתי ספטולה ממש חמודה. תראו כמה זה כוס, כפית ומיל. הכל פה תקוע בפנים. אולי נעשה לו עוד ויש אחד. אני לא יודעת מתי מפסיקים. או אולי עוד קצת. בוא נעשה עוד קצת. אבל נראה לי שכאילו יכלתי להפסיק גם פה. נראה לי נראה אפילו יותר טוב עכשיו. Beat until lightened in color and fluffy. הוא לא יותר בהיר. בוא נעשה עוד. אוקיי, זה יתבהר עכשיו. איזה קטע. עכשיו מה? Mix in the eggs and the vanilla extract. שני ביצים ותמצית וניל. לערבב. And then fold the chocolate. What? אני אמורה לעשות את זה בתוך המיקסר? Mix in. כן, נראה לי. נכון? אני ממש בהתלבטות, נראה לי אני אמורה להוסיף את זה פה. מיקס אין פה. Eggs and vanilla extract. אוקיי, I think so. וואו, זה באמת light and fluffy. למה הם לא עושים את זה בווידאו? בווידאו זה באמת הרבה יותר נוח ללמוד מווידאו, כי אז אתה רואה איך זה אמור להיות בכל שלב, ואיך הם עושים. כאילו מתכון בכתב, זה נראה לי מה זה לא טוב. עדיף בווידאו. לפחות לאנשים כמוני שאין להם מושג. רגע, את כל הביצה? כן, את כל הביצה. אחד. שתיים. האמת שזה טוב, כי זה רק שני ביצים? שתי ביצים? זה רק שתי ביצים, ויש עכשיו בעיה עם ביצים בסופר. כמה תמצית וניל? 1 teaspoon. יאללה. היה לי מאוד מאוד קשה למצוא, אגב, בסופרים תמצית וניל אמיתי. כל מה שמצאתי בסופרים זה תמציות בטעם וניל, ואז זה כאילו... הכל כזה מלאכותי ומעובד ולא טוב. אני צריכה ללכת לחנות טבע כדי לקנות וניל טבעי. אחד, נכנס פנימה. עכשיו אנחנו כאילו מערבבים. אם הם אומרים רק mix in, אז זה כאילו mix in כאילו לאט, נכון? עושה את זה באיזי. וואו, יכול להיות שהייתי אמורה להחליף עכשיו את הדבר הזה, כי זה לא נראה לי עובד טוב. קוראים לזה פאדל. נראה לי את זה, זה לא טוב למיקסינג. כי זה לא באמת מערבב את זה, זה כאילו מסתובב כזה, לא טוב, לא טוב, לא טוב, נכון? רגע, למה זה? לבצק. על זה מה שאמרת על קודם? זה ללוש. זה ללוש? כן. מי אמור לי to mix in, להשתמש בזה או זה? מה, אתה בצק? זה רק להקצפה, מה יש לך? זה רק להקצפה? כן. אז לא הבנתי. אז מה, אז להשתמש בזה? כאילו שמתי, I creamed the sugar and the butter, ועכשיו אני הוספתי וניל וביצים, ו... מה הקמח? בסוף הקמח, עכשיו, תכף הקמח. אולי אני אעשה את זה ידני וזהו. להשתמש בזה. וואו, אני ממש צריכה קורס על מיקסר. פשוט נעשה לזה ערבוב ידני, נראה לי הכי טוב. ככה לפחות אני עושה גם אימון ביד, כי היום בבוקר לא התאמנתי. או, עכשיו זה מתערבב. או, זה נראה ככה, נראה לי בסדר. ועכשיו להכניס את ה-flour mixture. Just until incorporated. Stir in the flour mixture. אוקיי, נערבב את זה. וואו! זה לא עובד טוב. זה הכל נתקע לי פה. נראה לי אני מביאה כף. הכל נתקע פה. אני... כאילו אני באמת צריכה קורס על... איך אומרים? כלים וזה, ומתי משתמשים במה. כי זה באמת אני לא יודעת. אוי, רגע. עם כף נערבב את הכל. בא לי שזה יהיה... בא לי שזה יישאר לי טוב.
עשיתי פה בלגן. למה אני עושה בלגן כל הזמן? בא לי לראות מה זה עושה. אז בואו ננסה אותו קצת ונראה אם זה יערבב לי את הכל טוב. בחיים לא השתמשתי בו. עושה ניסיונות. נראה לי ההחלטה לעבור לזה הייתה טובה. אני אמורה להכניס צ'וקלט צ'יפס, אבל אין לי צ'וקלט צ'יפס שהם בכמות, באחוז שוקולד המתאים לקיטו. אז אם יש לכם אתם יכולים לגמרי להכניס, פשוט אני לא רוצה להוסיף לזה סתם סוכר או קלוריות עכשיו כדי שאני אוכל לאכול אותם. Scoop out approximately 1.5 ounce balls onto 2 prep cheap pans. Note that the cookies will spread a little, so keep them a few inches apart. Very slightly flatten the top with a sprinkle a bit of with sea salt. Bake for 8 to 10 minutes. Okay. טוב, אני מוכנה. בוא נקרא לבנות. לא נראה לי אפשר להשתמש בידיים עם זה. בוא נראה. כן, אפשר. בעדינות לעשות כדורים עם זה. טוב, ניתן להם. יאללה. כולם שתפו ידיים? כן. תראו לי ידיים נקיות? בלי חיידקים. אני מנסה את הראשון, כי אני לא יודעת איך זה יעבוד. בואי נראה. It's chocolate cookies. בחיים לא עשינו chocolate. You have to do it really, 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 really softly. Whoops. And... Whoopsie. Come here. Whoopsie. Let's roll. Rolling, rolling, rolling our chocolate balls. I'm rolling our chocolate balls. Great, good job, guys. אפשר לחכת את זה? לא עכשיו, כשנסיים. כי את הולכת לגעת בעוד עוגיות. Good job, אריה. לא לרקק. כי אני מביאה לך עוד, וזה מגעיל כשמישהו מלקק אצבעות ואז מגלגל לך עוגיות. הבנתם? מעולה. לא ללקק. לא ללקק. נראה לי עשיתי אותם גדולים מדי. מה אתם אומרים? זהירות. לא, לא, לא. בואו נראה להם את העוגיות שלנו עכשיו. אני אמורה גם טיפה להשטיח אותם, אז אולי נעשה את זה עם מזלג. טיפה נשטיח, טיפה טיפה משטיחה. ומה ששכחתי זה שצריך לשים מעל זה מלח. קצת מלח. אני שם ממש קצת. מכניסים אותם עכשיו לתנור, 8 עד 10 דקות, אז שמתי טיימר ל-9 דקות, 180 מעלות, כאן באמצע, וטיימר. בואו נראה, 9 דקות, אומייגאד, הם ממש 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 התפשטו. יואו, הם ממש התפשטו. וואו. הם מאוד כהות. כן, כי זה... לא, לא, זה לא שרוף, זה קקאו. זה 100% קקאו. מה? 100% קקאו, כאילו אורגני. קקאו. אבל הם באמת עשיתי אותם אולי גדולים מדי. אז העברתי את הנגלה הראשונה לכאן להתקרר, ואת הנגלה השנייה הכנו כבר פה. החלטתי להוסיף אולי אגוז מלך. אם אתם שומעים, זו צופיה שם צוחקת בג'ימבורי שלה. ועכשיו אני אכניס גם את זה ל-9 דקות. אוקיי, זמן להוציא את הנגלה השנייה. וואו. הם ממש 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 מתפזרים. אז אם למדתי לקח על העוגיות האלה, זה פעם הבאה לעשות הרבה יותר קטנים והרבה יותר מרווחים. אבל נראה טעים. אז עבר לא מעט זמן, והעוגיות מוכנות והתקררו, והגיע הזמן לטעום. אבל את, כאילו, את נותנת לי ביס, כן? זה חשוב שתגידי לנו את האמת. באמת טעים. באמת? באמת, באמת, באמת. אפשר לטעום? אני לא משקרת. לטעום רק את העוגיה? תביא חתיכה. בסדר. מה זה אומר? לא בסדר. כאילו חסר עוד שוקולד. יותר מדי מלח? יותר מדי חמאה. זה לא אש. זה בסדר. לא, זה סבבה לקיטו. זאת לא עוגיה לפסח הכי טעימה שיש. יש בהחלט עוגיות לפסח יותר טעימות. אבל אם אתם עושים קיטו, נגיד עם הקפה וזה סבבה. אומייגאד,
כמה שוקולד אכלתם ביום? רבע שוקולד השחר ביום אחד. אני בשוק. אני אכלתי אחד שלם. כן. אנחנו מקווים שנהנתם מהסרטון. אני יודעת שאתם מחפשים מתכונים ממני, ובאינסטגרם זה נראה כאילו אני ממש מבינה מה אני עושה. אבל הנה, גם אני עדיין לומדת. שיהיה לכולם חג שמח בינתיים, ואני אוהבת אתכם. ביי.